נפתח, אני רואה פה איזה נקודת איזון בין ישראל לבין זה שלכאורה אמריקאים כפו. ולכן יש פה איזושהי השלמה שכן מתנהלת. אוקיי, אנחנו כבכל יום ממשיכים ללוות את העסקים בדרום ובצפון, אותם עסקים שהמלחמה גרמה להם נזק כלכלי כבד, בכלל גם את כל הציפור הכלכלי גם של אנשים שלא גרים רק בדרום ובצפון. הבוקר נמצא איתנו חגי הורוביץ. חגי הוא תושב כפר עזה, בית הקפה שלו היה, כל מי שהיה מגיע לכפר עזה היה מכיר, זה אחד ככה מוקד מפגש, ובית הקפה הזה הפך להיות אחד ממוקדי הקרבות באותו יום שבת. הוא הוצת ונהרס, והוא מגיע אלינו עכשיו. חגי, אתה במילואים בכלל? אני במילואים, כן. אתה בא לדבר על... זאת אומרת, לא היה לך זמן עוד בכלל להקל מה עברת, ואתה כבר... כן. בעצם אני באיזושהי צורה של אסקפיזם, אז המילואים... האסקפיזם שלך זה המילואים. כן. הבנתי. טוב, זה מציאות חיינו המוטרפת. טוב. בוא, תספר קצת על בית הקפה הזה, כמה שנים, מה היה, מי שלא מכיר. אז בית הקפה הזה אני הקמתי לפני שנתיים. בעצם אני הגשמתי חלום שהייתי הרבה שנים אחורה להקים מקום שהוא בית קפה אזורי. אני חלקתי את החלום ואת החזון יחד עם ראש המועצה, אופיר, שנרצח. ואנחנו ראינו בעיני רוחנו איך המקום הזה הופך להיות מרכז קהילתי, מסחרי, כפרי. שיהווה אבן מושכת לכל תושבי האזור וגם לתושבים שמבחוץ. בעצם עכשיו היינו אמורים להתקדם עוד צעד ולפתוח אותו גם בלילות. לצערי זה לא קורה עכשיו, אנחנו נבלמנו בשיא כוחנו. מה היה באותה שבת בעצם? בהיבט האישי שלי אני הייתי בר מזל ולא הייתי באזור. אני יצאתי עם הילדים שלי לטייל. ובעצם חזרנו לקליטה, לשיעור, לקליטה טלפונית רק בשעות הבוקר המאוחרות, ורק אז נחשפתי לכל הזוועות האלה, ו... תוך כדי בנסיעה חזרה לכיוון הבית, גם ניסיתי להסביר לילדים, קצת להעלה להם את הסיטואציה, כי כבר התחלנו להבין. אתה גם מתגורר בכפר עזה? אני מתגורר בכפר עזה. ונסעתם עוד בשעות הבוקר, כבר חזרת לכפר עזה? הייתי, תיאורטית הייתי אמור, בימים נורמליים, הייתי אמור לחזור לבית הקפה בצהריים. זה היה כיוון הנסיעה שלי. שיצאתי מנחל צין, עליתי למעלה וחזרתי לקליטה, ואז קיבלתי את כל המאומות ואת כל הבלגנים שהיה רצו בקבוצת הוואטסאפ של הקיבוץ. אז הבנתי שאני לא חוזר לכפר עזה. תאר לי את הרגע שאתה חוזר, מתי אתה חוזר ומה אתה רואה שם? אז בעצם היחידה שלי הייתה בין היחידות הראשונות שחזרו, ממני ביקשו קצת להישאר בצד ולא להיחשף לכל הזוועות האלו. אז אני בערך 4 ימים אחר כך חזרתי חזרה, גם לקיבוץ, גם לארץ, לחורבן בקיבוץ, וגם אחרי זה בבית האישי הכלכלי שלי, לבית הקפה. אתה גם חבר כיתה כוננות בישיבה? אני לא חבר כיתה כוננות. ואז כשהגעת לבית הקפה, מה התמונה שנגלית? אני חושב שצילמתי לכם סרט, אני חושב שאתם רואים אותו עכשיו. בעצם התחולל אצלנו קרב... די אירועי בין חמאס ללוחמים שלנו. בתוך בית הקפה? מסביב לבית הקפה. Okay. כל האזור הוחרב, הפלסטינאים... בהתחלה עוד אני קיבלתי סרט שמראים שהם הביאו את כל המוצרים שלי מבית הקפה אליהם לעזה. מה אתה אומר? כן, ואחר כך שהגעתי לשם, אז גיליתי גם את המחזה הזה, שכל... הכל נבזז, הכל נהרס, מה שהם לא הצליחו לקחת, הם שרפו. זהו, אני עכשיו נמצא כבר לאחר קצת יותר משלושה שבועות, בלי מקור הכנסה. מישהו דיבר איתך? אתה, מה שנקרא, אין יותר ראוי מלקבל פיצוי ממך. אתה גם, העסק שלך לא עובד, גם נשרף, גם כפר עזה, גם מילואימניק, זאת אומרת, אין יותר ממך. מישהו דיבר איתך, יש לך כבר מתווה. אני לא יודע אם אין יותר ממני, כי אני למזלי לא נפגעתי בפיזית. לא, אני מדבר ברמה הכלכלית, מבחינת עסק. אני יכול להגיד ברמה הקהילתית, אני חושב שזה דבר שחסר לא רק לי, לכל הקהילות, לראות את חברי הממשלה מגיעים ובאומץ, ניצבים מול האנשים הכועסים, הכואבים, ואומרים להם, חטאנו, פגענו בכם, אנחנו כאן בשביל להגן עליכם ולהמשיך הלאה.
לצערי, חברי הממשלה מפחדים לעשות את זה, והם אולי מבינים שיקסו עליהם, ובצדק הם לא מגיעים. וברמה הפרקטית, יש לך איזה מתווה, משהו ביד? אני קיבלתי פניות מארגונים, מעמותות, מחברים ש... לעשות אדסטארט ולהתחיל, ואני כבר... מה אדסטארט? שרפו לך את זה בכפר עזה. למה אתה צריך אדסטארט? אז קיבלתי הפניות למס רכוש והגשתי כבר תביעה, אבל אני חושב שזה כבר יותר ממס רכוש. אני הייתי מצפה מישהו שיקח אותי יד ביד ויראה לי איפה אני כרגע מנצל עכשיו את ה... איך אני כרגע מכניס הכנסה הביתה, איך אני יכול לשלם לשמונה עובדים, איך אני יכול לשלם לשבעה ספקים, איך אני יכול ברמה האישית לכלכל את, את, את עצמי ואת משפחתי. כי אני כרגע... אתה לא פתוח מקבל. בחובות לספקים, אני מניח גם. אני כרגע, למזלי, לא ביקשו ממני לשלם, אבל כי אנשים מבינים את המצב שלי, ואני מכניס הכנסות מה, מהחסכונות שלי כדי לחסות המשך החיים שלי כרגע. תחזור לשם? אני מקווה מאוד שכן. חכה, איפה הבית קפה? בחץ שחור. כן. אני דור שלישי באזור, ואני אחזור לשם. לכשתחזור, אנחנו נחזור, נעשה שם תוכנית, נשדר שם את חדשות הבוקר משם, סגרנו? קפה עליי. קפה עליך, סגור. יותר טעים מהקפה באולפן, אני בטוח. טוב, זה לא כזו חוכמה. כן, בדיוק. טוב, אני חייב לצאת, אתה רוצה מילה? מילה קצרה מאוד. 500 מיליון שקל למשרד המסורת. יש לך מזמם מורשת, עוד 225. החטיבה ל... לא יודע... משימות לאומיות, 572 מיליון שקל. מה? אי אפשר, מה היה פה שר? אבל אני הולך איתך יותר בסיסי. שידברו איתו, שישב איתו בן אדם, לפני, הוא לא צריך למלא טופס. הוא צריך את הקש פלו. זה לא משהו שעכשיו הוא יתבע את מס רכוש, הוא עוד לא קיבל, אני מניח, על צוק איתן. טוב, הפסקה קצרה, כבר חוזרים. כולכם התגייסתם ושיתפתם עם כל העולם את סרטוני ההסברה באנגלית, ויחד כבר הגענו ל-100 מיליוני צפיות ולמאות אלפי שיתופים ברשתות החברתיות.